אם לא תשאלו אז איך תדעו? יש גישה כזאת שאומרת ששורה הברכה בנסתר, מכירים את הדבר הזה? יש אנשים שמאמינים שאם הם לא מספרים שום דבר, אז שום דבר לא יכול לקרות לרעיון שלהם והם משמרים אותו. אבל מה שהם לא מבינים זה שהם הרבה פעמים נדפקים כי הם לא שיתפו לפחות אנשים חשובים בתהליך ויכולים לחשוף מוצ'ו דינרוס. אתמול ישבתי עם דייר בסנטר שסיפר לי על תהליך של כתיבת ספר, והוא אמר לי שלקחו ממנו סכום כזה על הכתיבה ועל העריכה, ועוד סכום כזה רוצים על השלמה לאלף עותקים, ובסך הכל מתהליך של כמה עשרות אלפי שקלים הצלחתי לחסוך לו, תקשיבו טוב, יושבים טוב, 20,000 שקל. עד כדי כך הוסיפו לו לעטיפה הזאת 20,000 שקל, על משהו שאפשר לחסוך פשוט המון המון כספים. הוא הוציא עשרות אלפי שקלים. אני לא רוצה להיכנס למספרים, לא רוצה להכפיש אף אחד, לא את הספק, לא את מי שמחר לו, אבל חברים, תתייעצו. בשביל מה יש לכם חברים? בשביל מה יש לכם שכנים? בשביל מה יש לכם יועצים? אם לא תשאלו, איך תדעו? אז נכון שהרבה פעמים אומרים לכם להסתיר מאחרים, לא לספר, לא לגלות עד שזה לא גמור. לפעמים זה נשמע לכם כסף קטן, קודם כל, כל שקל בימינו הוא כסף גדול, בטח ובטח 20,000 שקלים. אז חברים, אם פעם הבאה אתם צריכים משהו, תפנו לפאפה אלעד, תשאלו אותי, אלעד, זה הכיוון, זה מה שצריך, על זה אתה ממליץ או על מי אתה ממליץ, לכו תדעו, אולי גם לכם אני אצליח לחסוך 20,000 שקלים. יאללה, שיהיה אחלה יום. ביי ביי.